אז מה קורה חברים, היום אנחנו בסרטון חדש, אני ואח שלי עושים קרב אדיטים, ואתם תגידו לנו בתגובות למי יש אדיטים יותר טובים. אז אני אתחיל הראשון, ואז הוא אחריי. בואו נראה אם אני מצליח לעשות טריפל חלק. הופה. אז כן, אני שחקן סבבה באדיטים, הוא גם שחקן די טוב. עכשיו אתם תראו אותו, הוא עושה את האדיטים הכי טובים שלו. אני אגיד עכשיו עשיתי את האדיטים הכי טובים שיכולתי, אני לא יכול לתת יותר טוב מזה. עכשיו תורו. זהו, אני אצפה בו עכשיו. אתם מוכנים? רגע, מה זה הבאגים האלה שלי במפה? לא נותן לי לצפות בו, לא יודע. אז נראה אותו ככה. אתה מוכן אריאל? תתחיל. תראו, איזה שחקן מקצוען. תראו, איזה שחקן, מה זה, זה פרו, זה לא שחקן סוני. כל שחקן הוא מלא, פסיכופת. רגע, אני לא רואה אותך. הוא שחקן ברמה. תמשיך. תעשה. נלך אחריו שתראו את זה יותר טוב. זה הזדמנות שנייה שלו. אני עוד מעט גם אעשה הזדמנות שנייה. אוקיי, עכשיו הזדמנות שנייה שלי. מוכנים? 3, 2, 1. רגע, חכו. אני גרוע באדיטי ממש. בואו נראה. אני אעשה עוד קצת וזהו, אני רוצה תכריעו מי עושה יותר טוב. אוקיי, עכשיו אתם תכריעו מי יותר טוב. זה הזדמנות שנייה שלו, וסיימנו את הסרטון. וואו, הוא עושה אדיטים כאלה טובים. בוא נראה אותי עושה כזה דבר. אני לא כזה טוב בזה. רגע, אני לא רגיל לעשות כזה דבר. למרות שזה לא טריפלים. טריפלים אני יודע יותר טוב. אוקיי, אז אתם תכריעו מי עושה אדיטים יותר טובים. אם הגעתם עד לפה, אתם מוזמנים לשים סאב רק אם אתם רוצים.